בואו נדבר את הקבוצות, ודרדשת, יאללה, קדימה. כדור חוזר לעברו של הקולומביאני. הנה ניסיון עכשיו של מוחמד מחמי ג'ינג'י, מנסה להכניס את הכדור לא מספיק טוב. הניסיון של גיל יצחק לידיים של יגאל בקר. גיל יצחק מחזיר את הכדור ימינה עכשיו לעברו של סרדל, עוצר יפה מאוד את הכדור. עדיין סרדל עם הכדור לתוך הרחבה. 1-0. אום אל פחם 1, כפר סבא 0. זה האיש של השבוע השני ברציפות, גיל יצחק עם 1-0. אנס מחמיד עכשיו עם הכדור, עובר 4 שחקנים. אנס, עדיין מחמיד הולך על בעיטה, בקר עודף את הכדור לקרן. 5 דקות לסיום מחצית הראשונה, 1-0 לזכותה של אום אל פחם. בואו נראה את הכדור הזה עם ההגבהה של סרדל לתוך הרחבה. 2-0 אום אל פחם. שער חמישי העונה של אנס מחמיד. עוד פעולה טובה שמה, זה יונס ג'בארין מרים את הראש. כדור הקרן של אורינבום, הנה הגבהה לתוך הרחבה. כדור הזה לא נגמר, עוד ניסיון, ולסקס כמעט צריך להוציא את הרוחב. מרשל אודן נמצא שמה, עוד ניסיון של איתי שור המגן הימני, מרים את הראש, מוצא את רוחנה באגף. אליאן רוחנה עם הכדור לתוך הרחבה, בומשטיין, לוקח את הכדור בסופו של דבר. אבו בכר ברי עם הכדור לעברו של רוחנה עובר יפה, עדיין רוחנה בתוך הרחבה. הנה טוריאל ברגל שמאל, זה לא נגמר, ברקוביץ' נמצא שמה. אבו בכר ברי מרחוק, בעיטה לא טובה. הנה גיל יצחק, אום אל פחם תנצח את המשחק הזה. הנה שריקת הסיום, אום אל פחם מביסה 3-0 את הפועל כפר סבא, עולה למקום הרביעי בטבלה.